שלום. אני קרן, אני עובדת במחלקה להדרכות חינוכיות ביד ושם. ואנחנו נדבר היום על המעבר שעוברת תנועת הנוער, מתנועת נוער למחתרת לוחמת. אז מה בעצם נלמד היום? במה נעסוק במפגש הזה שלנו? אנחנו נתחיל בשאלה מתי והיכן צמחו תנועות הנוער. אחרי זה נתעסק בעשייה שלהם, מה מרכז העשייתן של תנועות הנוער בין שתי מלחמות עולם. ולקראת סוף השיעור נתייחס למה קורה לתנועות הנוער בתקופת השואה. האם הן שומרות על התפקיד שלהם או שהן משנות את הייעוד שלהם. אז ככה, לפני שאנחנו בכלל מתחילים לדבר על תנועות נוער, בואו נשאל את עצמנו על רקע מה מתפתחות תנועות הנוער. אז תנועות הנוער מגיעות לקראת סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. אנחנו מדברים על עידן שיש בו, עידן המהפכות. יש את המהפכה התעשייתית, שהמשמעות שלה זה שיש התפתחות מכנית, גם בתחום התעשייה וגם בתחום הטכנולוגיה. זאת אומרת, יש ייצור הרבה יותר גדול. אנחנו מדברים על מהפכת השכלה. פתאום העניין הזה של השכלה לכל אדם, זה הופך להיות איזשהו נושא רווח. העניין של לימוד שפה, לימוד קרוא וכתוב. והדבר האחרון שמשפיע כתוצאה מכל הדברים האלה, זאת מהפכת האיור. אם עד לפני כן החברה היא חברה שמתאפיינת בחברה כפרית, חקלאית, אנחנו רואים מדידה מאוד מאוד גדולה לכיוון הערים הגדולות. כל הדברים האלה יוצרים פתאום איזושהי רווחה כלכלית. הייצור הרבה יותר גבוה, המחירות הרבה יותר גדולות, הרווחה הכלכלית מביאה לתרבות פנאי. כשאדם לא צריך לדאוג לפרנסה שלו למחר, הוא יכול להתעסק בדברים שהם יותר ברומו של עולם, קולנוע, יגיע יותר מאוחר, ספרות, שירה, תיאטראות, עיתונות שהופכת להיות משהו מאוד רווח. תרבות פנאי, אנשים יש להם זמן להתעסק בדברים אחרים. הדבר השלישי שככה מאפיין את התקופה הזאת, זה שאם הרעיונות האלה שמגיעים, רעיונות של נאורות ומוסר, מתפתחים כל מיני רעיונות חדשים, כל מיני מהפכות רעיוניות שמתופסות את האדם אחרת, ובתוך כל העולם הזה שהוא ככה גל ששוטף את אירופה, מתחיל באירופה, אנחנו מגלים שנוצר איזשהו מעמד חדש, מעמד שלא היה קיים לפני כן, גיל שעד אותו רגע אם העולם מתחלק מעולם ילדות ואז ישר עולם המבוגרים, נוצרנו איזשהו פער ביניים שזה שכבת הנעורים. ילדים, נערים, בני 12 עד 18, שמחפשים את המקום שלהם בעולם ואנחנו צריכים איזשהו אמירה משלהם. בתוך העולם הזה צומחות תנועות הנוער. התנועה הראשונה שצומחת באירופה היא תנועה שמגיעה מברלין, מגרמניה, תנועת הוונדרפוגל. תנועה הזאת היא תנועה שמגיעה מהשטח. מי שיוביל אותה הם אותם בני נוער. הם קצת רומנטיים, וכשאני מתכוונת לרומנטיים, אני לא מתכוונת לגבר ואישה, אלא אני מתכוונת לרעיונות של חזרה לטבע. הם רואים את עצמם כתקופה בחיים שצריכה התייחסות. זו תקופה שיש לה תרבות, מדברים על תרבות הנאורים. הם מדברים על עניין של איזה אדם אני רוצה להיות. אני מגדיר איזשהו תואר מידות, וחלק מהתואר מידות הוא לצאת ולהתחבר בחזרה לטבע. התנועה הבאה שתגיע ממש בתחילת המאה ה-20 היא תנועת הצופים. מי שיקים אותה הוא אדם בשם בדן פאוול בבריטניה. וגם כאן הוא מתייחס לשכבה הזאת כשכבה שיכולה להיות עתודה ליום שיצטרכו אותו. למשל, הם מדברים על זה שצריך לפתח את אותו נער ברמה הרוחנית וברמה הפיזית. הוא צריך להיות אדם שלוקח מקום מועיל בחברה. גם הוא חוזר לטבע והבסיס שלו זה שוויוניות. אפשר לראות את זה עד היום במדעי תנועת הצופים. ואיזה שהן 10 מידות שמגדירות מהו האדם החדש, מהו האדם הטוב שאליו אנחנו רוצים לחנך. מהצד השני של המפה אנחנו רואים שקמה תנועת הקומסומול. תנועה שהיא תנועת המפלגה בולשביקית, מחנכת לערכי המפלגה, מחנכת לעובדה שהילדים האלה, אותם נערים, יחיו לאור הערכים האלה, מתייחסת לבני הנוער בתור איזושהי עתודה, שהיא גם תהיה עתודת עבודה, או עתודה כשנצטרך אותם ביום מן הימים, נוכל, הם יהיו האנשים שלנו בשטח. עכשיו אנחנו רואים שיש כאן 3 תנועות נוער שהמקור שלהם, המוטיבציה שלהם היא אחרת. תנועה אחת צומחת מהשטח, צורך של בני הנוער מתוך תרבות הפנאי שלא קיימת להגדיר את עצמם. התנועה השנייה זה הבנה של מישהו מלמעלה שאומר, רגע, יש כאן בני נוער שאנחנו יכולים לעשות איתן משהו.
והתנועה השלישית זה מפלגה עם מסר שאומרת, רגע, יש לנו פה אנשים צעירים, קודם כל נחנך אותם, והם יהיו השגרירים שלנו בשטח. אם נרצה רגע לבדוק מה מאפיין את כל אותן תנועות הנוער, אנחנו רואים שיש להם מאפיינים משותפים. אז דבר ראשון, המאפיין הראשון, שככה נראה אותו מרגע זה ואילך מאפיין את כל תנועות הנוער, זה סלידה מהחברה הקיימת וכמיהה לחברותה. ומה זה אומר? שאני כנער מסתכל על החברה ואומר, רגע, זה לא העולם, ככה אני לא רוצה לחיות, ומי שמגדיר את מי שאני זה החברותה, אותם שווים לי, אותם חברים שלי, שהם הקהילה שלי החדשה. שאיפה לאמת פנימית. אם עד עכשיו יגדר, הנער יגדיר או הילד יגדיר את הזהות הפנימית שלו על סמך המשפחה שלו, הקהילה שלו, החברה שהוא גדל בה, פה הוא פתאום מגדיר אותה על סמך התנועה שהוא גדל בה. אחריות עצמית, זאת אומרת, אנחנו מפעילים את עצמנו, הנוער אחראי לעצמו, זה לא עולם המבוגרים קובע עליי, אלא אני מחליט איך, איך נראה היום יום שלי ואיזה חינוך אני מקנה לחניכים שלי. ברית, התפיסה שזה כבר לא משהו מקומי. לא מדובר באיזו התארגנות קטנה, בקהילה קטנה, אלא אני חלק מארגון גדול, שהארגון הזה יש לו מטרות, אבל אני חלק ממשהו שהוא הרבה יותר גדול ממני. כוללניות, המשמעות היא שזה לא פעולה של פעמיים בשבוע. לא נפגשים וככה לשעתיים וזהו. כל הזהות שלי, כל מי שאני, תלוי באיזה תנועת נוער אני. זה אומר מה אני עושה, איך אני מתלבש, איזה שפה אני מדבר, איזה דרך חיים אני אבחר כשאני אהיה אדם מבוגר. התנועה באמת משפיעה על ההתנהגות של החברים בה, והיא עושה את זה דרך שיטות חינוכיות. זאת אומרת, הבסיס של תנועות הנוער מדבר חינוך, מדבר על מערכת סמלים, מדבר על חוויה שהיא חוויה מאוד מאוד מעצימה את הנער, והוא רוצה להיות חלק מכל הסיפור הזה. בתוך העולם החדש מתפתחות כל מיני אידיאולוגיות, והאידיאולוגיות האלה לא פוסחות על העולם היהודי. בתוך העולם היהודי מתפתחות מפלגות מכל הקשת הפוליטית, ולכל אחת מהמפלגות האלה יש את תנועת הנוער שלה. בשני שקפים הבאים, מה שאני רוצה רק להראות, זה פחות להתמקד בכל אחת מהתנועות, אבל גם להראות את השנים. שימו לב, למתי מתחילה הפריחה הגדולה של תנועות הנוער. והדבר השני, תראו את השמות, האם אנחנו מכירים את השמות האלה. אז אנחנו רואים את תנועת צוקומפט והשומר הצעיר, ביתר ועקיבא, ואם אני גם רוצה להראות את השיוך על כל הקשת הפוליטית, אז למשל תנועת צוקומפט היא תנועת הנוער של מפלגת הבונד, שהיא מפלגה שהיא לא ציונית, היא מפלגה סוציאלית, שבבסיס שלה מדברת על זה שיהודים צריכים להישאר במקום שבו הם נמצאים, לא לעלות לארץ ישראל, לשמור על הזהות היהודית שלהם, למשל לדבר ביידיש, ולהפוך להיות חלק מתנועת הפועלים העולמית. אם אני ממשיכה ככה שנראה עוד, אז גורדוניה, שומר הדתי, הנוער הציוני ודרור פארהייט, שזאת תנועה שחוברת, ככה שתי תנועות שחוברות ביחד, כל התנועות האלה צומחות על פני 25 שנה. בעצם אנחנו רואים פריחה תרבותית פוליטית שתנועות הנוער היא חלק מהפריחה הזאת. מה יהיה הבסיס? מה יהיה לב העשייה של תנועת הנוער? יש להם שפה משלהם, יש להם ערכים משלהם. למשל, אחד הדברים שהם ידברו עליו זה השחרור. אני צריך להשתחרר מהעולם הישן, אני צריך לבנות עולם חדש. הם ידברו על מהפכה. זה לא מספיק רק לבוא ולהגיד, אני לא רוצה את העולם הקודם, אני לא רוצה לחיות כמו ההורים שלי, אלא אני גם צריך להיות אקטיביסט, אני צריך לעשות משהו. המהפכה היא צריכה להיות משהו שבאמת קורה ואני חלק מהעשייה הזאת. תנועות הנוער מדברות על גאולה. זאת אומרת, הן לא מתנתקות מהעולם היהודי, גאולה זה מושג מאוד יהודי, אבל הן מדברות על גאולה אחרת. לא הגאולה היהודית, אלא עצם העשייה, עצם החינוך, עצם העבודה, היא חלק מהגאולה. מרד, אני יוצא נגד העולם הקודם, כל מציאות שאני נמצא בה, אני בוחן אותה ואני מורד בה. חלק מהמרד הוא גם קצת מרד במשפחה שלי. אם עד עכשיו הנער היה מקושר למשפחה, לקהילה, שהיה לה אפיון מאוד מאוד בולט, המשפחה החדשה היא משפחת תנועת הנוער. המדריך, יש לו תפקיד מאוד מאוד משמעותי, הוא צעיר כמוני מצד אחד, אבל הוא מוביל אותי בדרך, והוא המשפחה החדשה שלי. ובתוך כל זה, זה רק צינור, ואפשר ככה לראות את התמונות מצד שמאל של המסך, אנחנו רואים את כל הדברים שדיברנו, על הסמליות, על השמחה, המעגלים, היציאה לטבע, אבל אלה הם צינור. תנועות הנוער הציוניות למשל, מדברות על זה שההגשמה תבוא, אנחנו מחנכים אתכם, הילדים, כדי שתגשימו. איך תגשימו? תעלו לארץ ישראל. הנהגת תנועות הנוער הציוניות תקים את החלוץ שהוא בעצם הראשון, החלוץ שיוצא לפני המחנה.
להכשיר את הקרקע בארץ, כדי שאחרי זה יגיעו כל שאר אותם חניכים שחינכנו אותם לאור האידיאולוגיה הזאת. כדי קצת להרגיש את השמחה, את ההוואי של תנועות הנוער, הנה סרט שצולם במונקאץ', כשרואים את חניכי תנועות הנוער רוקדים הורה. דיברנו על אותם עשרת עקרונות, עשרת מידות, קצת כמו, שוב, ההקשה מהעולם היהודי. לכל אחת מתנועות הנוער יש 10 דיברות שמתייחסות לאיזה אדם אני רוצה לבנות בתנועה. איזה חזון של האיש החדש שאנחנו בונים אותו. אנחנו רואים את החזון הזה של השומר הצעיר, ככה 10 הדיברות שלו. אני רוצה הרגע שנשים לב לשתיים, כי הן ממש מדגישות לנו את האידיאולוגיה, את התפיסה הזאת של תנועת הנוער. השומר הוא חלוץ התחייה של עמו, שפתו ומולדתו. זאת אומרת, הנה העניין הציוני של תנועת השומר הצעיר. אנחנו אלה שפותחים את הדרך של המחנה שיגיע אחרי זה, עמו ושפתו, זה העם היהודי והשפה העברית, חלק מהפעילות של תנועת הנוער, ומולדתו, כמובן, היא ארץ ישראל. אבל השומר לא נמצא בוואקום, הוא נמצא בתוך איזושהי מסגרת שאנחנו רואים את עצמנו כסוציאליסטים, וזהו הדיבר הרביעי, השומר הוא מגשים ולוחם לחיי צדק, אחווה וחופש בחברה האנושית. זאת אומרת, הוא לא רק בא להוביל את הדרך היחידה של הציונות, אלא הוא גם מדבר על שוויון חברתי, על איזושהי אידיאולוגיה שככה רווחת באירופה, והם חלק מהאידיאולוגיה הזאת. חשוב להגיד שכשאנחנו מדברים על תנועות הנוער, אנחנו לא מדברים על הרוב של בני הנוער. רוב הילדים היהודים, רוב החבר'ה של תנועות הנוער, רוב החבר'ה הם מיעוט ביחס לחברה היהודית באירופה. בראשון לספטמבר 1939 פורצת מלחמת העולם השנייה. אנחנו יכולים לראות במפה הזאת, המלחמה פורצת כשגרמניה פולשת לפולין בהסכם סודי. בין גרמניה לברית המועצות, פולין מחולקת לשלושה חלקים. בצד השמאלי של המפה, הצד הצהוב, אנחנו יכולים לראות את השטח שהוא בתחת שליטה גרמנית. הצד המרכזי, הירוק, הוא שליטה של גנרל גוברנמן, שליטה צבאית של הגרמנים בפולין, והצד הימני הוא צד שיהפוך להיות תחת שליטה סובייטית. מה יקרה מבחינת היישוב, מה יקרה מבחינת תנועות הנוער? בשלב הזה, תנועות הנוער מקיימות איזשהו הנהגת תנועות הנוער, מקיימת איזושהי דיינות ביניהם, מה תפקידם לעשות. והדבר הראשון שאמורים, רגע, אנחנו אקטיביסטים. הנה, אנחנו דיברנו על מהפכה, קורה כאן משהו, אנחנו צריכים להצטרף לצד המזרחי של המפה, לקומוניסטים, ולהילחם לצידם. דבר שני, יש להם עוד את הזיכרון של מלחמת העולם הראשונה. והם יודעים שמה שיקרה זה שמי שיגויס ראשון, או מי שישלם מחיר ראשון, יהיו הגברים הצעירים. ולכן בהחלטה תנועתית, הגברים בעיקר יעברו מזרחה, ינדדו מזרחה, וההנהגה תעבור לרשות הנשים בהנהגה הארצית. והדבר האחרון, אם אדם נורמלי, ויש הרבה מאוד אנשים שנודדים מזרחה, הם לא היחידים, זאת אומרת, זה לא רק תנועת הנוער, זה איזשהו תהליך שקורה ממש עם פרוץ המלחמה, אם האדם הרגיל מגיע לאיזשהו מקום, לצורך העניין לביאליסטוק, אם יש לו משפחה שם, יש לו דלת לדפוק ומקום לישון בלילה. לרוב האנשים אין מקום, הם פליטים. לתנועות הנוער, מתוקף היותם, אם דיברנו קודם על הכוללניות הזאת, על המקום, תנועת הנוער בכל מקום, יש להם קינים של תנועות הנוער בכל עיר שתגיע אליה. אז יש לך מראש כתובת לדפוק עליה. יש מקומות שקיימות בהם כחוות הכשרה, שהם יכולים לבוא לחברים שלהם שגדלו איתם, ולהגיד, חבר'ה, אנחנו כאן. והם באמת מתמקמים, האזור הרווח ביותר הוא וילנה, וילנה בהתחלה היא אזור עצמאי תחת ליטא, אחרי זה היא תיקבש על ידי ברית המועצות, אבל הם ימצאו את עצמם שם וימשיכו שם בפעילות התנועה. בינתיים התחילו להגיע שמועות על מה קורה.
מה קורה תחת הכיבוש הנאצי, היחס ליהודים, מידור היהודים, חוקים אנטי-יהודים, סימון יהודים, בהמשך אפילו הכנסת היהודים לאזורים מסוימים, בחלקם ישר יוקם בגטאות, בחלקם התהליך הזה יקרה אחרי זה, ותנועת הנוער שואלת את עצמה, מה עכשיו? האם אנחנו ממשיכים עם החזון, עם האידיאולוגיה, שתפקידנו הוא לעלות לארץ ישראל, להכשיר את האנשים לעלייה, או שיש לנו תפקיד אחר שהוא תפקיד חינוכי? אני רוצה גם להעמיד את הדיון הזה שתכף ניכנס אליו עם מרדכי אנילביץ' לקונטקסט היסטורי. קודם כל, אותם חברי תנועות נוער שנדדו מפולין הם פליטים. הם לא תושבי ברית המועצות. דבר שני, הם ארגון פוליטי שהקומוניסטים לא מקדמים. אין אפשרות להתנהלות פוליטית. ודבר שלישי, הרבה מאוד מהפליטים שמגיעים מפולין נשלחים לתוך עומק ברית המועצות לגולאגים ולמחנות עבודה. זאת אומרת, הם צריכים בתוך העולם הזה להחליט מה הם עושים. נחזור רגע למרדכי אנילביץ'. מרדכי אנילביץ', חלק בוגר תנועת השומר הצעיר, חלק מההנהגה הארצית שלהם, נמצא בווילנה ומנהל עם עצמו את הדיון הזה שהרגע ככה קצת פתחנו, של מה התפקיד שלי עכשיו כשהתנועה נמצאת העולם נמצא במשבר, איפה התנועה, מה התפקיד, מה הייעוד של התנועה. וככה הוא אומר, האם אנחנו בסדר? שנים דיברנו על מרד, על להבה שיש להצית ולהפיח, וחיטטנו בספרים כדי למצוא דמויות גיבורים ומנהיגים דגולים כמופת למעשים ואורח חיים. לימדנו להתקומם כנגד העוול, העושק והכיעור. וכאשר אלה באו, תוך השפלה נוראה כזאת, אנו את נפשנו הצלנו. ואילו כאן, בתחום הכיבוש הנאצי, נשאר צון ללא רועה. אני רוצה שניקח רגע, אתם רואים שהן מופיעות שתי שאלות מתחת, ונענה עליהן רגע ככה, מי שרוצה יכול לכתוב, מי שרוצה פשוט לחשוב עליהן. לאיזה קושי תנועתי ערכי מתייחס מרדכי אנילביץ', כי זה בעצם המשבר הראשון, ואיך הוא, איך הוא תופס את מקומו בסיטואציה. אז בואו ניקח דקה, רגע לחשוב, לקרוא את הקטע שוב ולחשוב עליו. אז אני רוצה לענות על השאלה הראשונה, על הקושי התנועתי ערכי שמדבר עליו מרדכי אנילביץ', ואני רוצה שתראו על מה הוא מדבר. הוא אומר, שנים דיברנו על מרד, חינכנו אתכם לצאת נגד המוסכמות, על להבה שיש להצית ולהפיח, חיטטנו בספרים כדי למצוא דמויות גיבורים, חינכנו אתכם לפעול אחרת, להסתכל על המציאות ולהיות אקטיביסטים. ומה אנחנו נעשה עכשיו? עכשיו כשהדבר הזה קורה, מה התפקיד שלנו? זאת אומרת, הוא אומר, אנחנו לא יכולים רק לדבר על הגשמה שהיא עלייה לארץ, אלא אנחנו צריכים להפוך להיות אותם מנהיגים בעצמנו. ולגבי השאלה השנייה, איך הוא תופס את מקומו בסיטואציה? תסתכלו בסוף, ממש בסוף הקטע, איך הוא נגמר, הוא אומר, נשאר צון ללא רועה. במקום שבו החניכים שלנו נמצאים במקום כל כך קשה, תחת כיבוש גרמני, תחת מציאות לא ברורה, איפה התפקיד שלנו? התפקיד שלנו הוא לחזור ולהיות הרועים. ואכן, הרבה מאוד מחברי ההנהגה הארצית חוזרים בחזרה לשטח הכיבוש הגרמני, לגנרל גוברנמן, כדי לחזור ולהקים את התנועה מחדש, לתת איזשהו מענה לחניכים שלהם. אנחנו נשאל את עצמנו עכשיו, האם וכיצד השתנו דרכי תנועת הנוער במציאות המלחמה והכיבוש? כי אמרנו שחלק מהעשייה שלהם זה מרידה במציאות. אז הנה המציאות השתנתה. אז אם גם המעשים שלהם, הפעילות שלהם תשתנה? ושוב אני רוצה שתיקחו דקה, כי אנחנו יודעים שהשלב הבא יהיה גטאות ומידור היהודים והכנסתם בתנאים לא אנושיים, ונשאל את עצמנו, במה לדעתכם עסקו תנועות הנוער בשטחי הכיבוש הנאצי? ממה שלמדנו?
אז שאלנו את עצמנו, במה עוסקת תנועת הנוער כשהיא חוזרת בחזרה לשטחי כיבוש הנאצי, ואני רוצה רגע שנתייחס לשני המקורות האלה, כשהבקשה שלי היא שתוך כדי שאנחנו קוראים, בואו ככה נעמוד על הפרטים, וגם נשאל את עצמנו מה המקור, כי גם המקור יכול ללמד אותנו על העשייה של תנועות הנוער. אז תראו מה אומר אליעזר גלר, מנהיג תנועת גורדוניה בוורשה. זאת אומרת, אנחנו כרגע מדברים על גטו וורשה. ספטמבר 1941. ארגונם של הילדים מן השכבה הענייה ביותר אל תוך שורותינו, מטיל עלינו את החובה להגיש להם עזרה חומרית. מילוי בלתי מוצלח של חובה זו מצד המדריך, עלול להביא לידי כך שהילד העני ירגיש עצמו, אפילו בקן שלו, נכשל ומופלא. לרעה. אסור גם להביא לידי כך שהילד העני עלול לחשוב שכל עזרה שעוזרים לו היא תשלום בעד השתייכותו את תנועת הנוער, את התנועה. על מה הוא מדבר? איזה דילמה מעלה אליעזר גלר בפני המדריכים שלו? הוא אומר, תקשיבו, אנחנו יכולים לעשות עשייה חינוכית נהדרת, אנחנו יכולים לדבר על הגשמה, אנחנו יכולים לדבר על באמת דברים נעלים, אבל כשהילד שיושב אצלנו בקבוצה הוא רעב, הוא רעב ברמה שהוא לא מסוגל לחשוב על שום דבר אחר, יש לנו גם אחריות על הרווחה שלו. תראו איך הוא, למה הוא מתייחס בשורה השנייה ככה ממש לקראת הסוף. החובה להגיש להם עזרה חומרית. זאת אומרת, תנועת הנוער לוקחת על עצמה לא רק להיות גוף מחנך, אלא גם להיות גוף סוציאלי שדואג לילדים בגטו. ואיך אני עושה את זה? כי אם אני מדבר על עיקרון של שוויון, אם אני מדבר על עיקרון של כבוד, איך אני מביא את העזרה הזאת לילד בלי שאני מבייש אותו לפני חניכים אחרים? זאת אומרת, זה ממש שאלה חינוכית ערכית. והשאלה הבאה שהוא שואל את עצמו, איך אני עושה את זה בצורה שהילד לא ירגיש שמרחמים עליו, או שהוא מחויב לבוא לתנועה בגלל זה. אני רוצה שהוא יבוא כי הוא מאמין בדרך, אבל שידע שזה גם משפחה שדואגת לו. ואם ביקשתי קודם, אז ככה בואו נראה מה המקור של זה, אז אנחנו מבינים שתנועת הנוער היא לא רק גוף חינוכי, אלא היא גם הופכת להיות גוף סוציאלי, גוף שדואג לרווחת החניכים שלו. תראו מאיפה המקור הזה. מתוך דבר הצעירים, עיתון המחתרת של תנועת גורדוניה. בעצם, מה אנחנו מבינים מזה? שבגטו יש עיתון של תנועת גורדוניה. אז המשמעות היא שאולי יש עיתונות של תנועות אחרות? תנועות הנוער תמיד כתבו, היו עיתונות לכל אחת מהתנועות בזמנים טובים, פרוטוקולים של התנועה ושל הישיבות, והם מקפידים לשמור על זה גם בגטו. זאת אומרת, חלק ממה שתנועת הנוער לוקחת על עצמה, היא להיות התקשורת של הגטו. היא מדווחת על דברים שהיא לומדת. אני רוצה ללכת רגע למקור הבא, של צוויה לובטקין. תחילה אמרנו להקים גימנסיה, רק לחברי התנועה, וביקשנו להקנות להם ידיעות במקצועות כלליים ובלימודי יהדות. אולם, במרוצת הימים נתרחבה המסגרת והגענו עד 120 תלמידים. תנאי העבודה של המורים היו קשים. עבדו במוסד 13 מורים, בלא חדרי לימוד קבועים, בלי ספסלים, בלי ספרים ובלי מכשירי עזר. אני חושבת שהדבר הראשון שהייתי שואלת אתכם, מה זה תנועת נוער? התשובה שהייתי מקבלת זה גוף בלתי פורמלי. פורמלי זה בתי הספר, תנועת הנוער היא המשלימה אחרי הצהריים. ומה אנחנו מגלים שאומרת לנו כאן ציוויה? כשהגענו לגטו הבנו שאנחנו חייבים להכשיר את הילדים האלה ליום שאחרי. יום אחד תיגמר המלחמה והם יצטרכו לחזור להיות אזרחים בעולם. הם צריכים לדעת מתמטיקה, הם צריכים לדעת גיאוגרפיה, הם צריכים לדעת יהדות. פתחנו גימנסיה. זאת אומרת, תנועת הנוער לוקחת על עצמה לא רק את המקום הבלתי פורמלי, אלא גם את המקום הפורמלי, כולל הארגון הלוגיסטי שלו. מי משלם למורים? איפה המורים האלה ילמדו? איך אנחנו מביאים את לפחות איזושהי הספקה בסיסית, כדי שהילדים יוכלו לשבת וללמוד בתקופה שהיא תקופה בלתי אפשרית? אז בעצם, אם נסכם רגע, במה עוסקת תנועת הנוער? דבר ראשון, היא לוקחת על עצמה את המקום של יצירת קשר עם גטאות אחרים, ואני אחזור על זה, אז אנחנו תכף נחזור לחלק הראשון. היא עוסקת בפעילות חינוך פורמלית ובלתי פורמלית בתוך הגטו, כמו שאמרנו, גם פעילות לילדים וגם מוסדות השכלה. היא מפעילה את בתי תמחוי. אנחנו גם כוח עבודה, אנחנו חבר'ה צעירים, אנחנו יכולים לעבוד בגטו, ולכן אנחנו גם יכולים להיות חלק ממוסד ההכלה הגדול של היהודים. היא יוצרת קומונות. זאת אומרת, אם יש לנו ערבות הדדית בתוך התנועה, ויש כאלה שיותר קשה להם, כי התנאים פוגעים במשפחה שלהם, אנחנו נדאג להם כקבוצה והם גרים ביחד, ואנחנו רואים גם פרסום עיתונות מחתרת. אם אני רוצה רגע לחזור לחלק הראשון, שאמרתי, יצירת קשר עם גטאות אחרים, התנועה מחליטה בהחלטת הנהגה הארצית, שהתפקיד שלה היא לעבור בכל מקום שהיה קיים לפני כן, כן של התנועה, ואני מדברת על כל התנועות, זאת אומרת, זאת לא רק תנועה אחת, אבל בכל מקום לחזור ולהגיע לשם, להקים את התנועה מחדש, להעביר את המסר שאנחנו חייבים לפעול גם בימים הקשים האלה.
מי יהיו אלה שיוצאים מהתנועה ומגיעים מגטו ורשה ומגיעים למקומות האחרים? קשריות, נערות, בנות שעוברות ממקום למקום, גם מביאות את בשורת התנועה, אבל גם מביאות בחזרה לגטו את הבשורה של מה קורה בחוץ. מה עובר על הקהילות האחרות, מה קורה שם שהוא לא גטו ורשה, שנותן להם תמונה הרבה יותר רחבה. 1941, ביוני 1941, גרמניה מפרה הסכם שיש לה עם ברית המועצות, פולשת לברית המועצות, ואם עד עכשיו דיברנו על מציאות של יהודים שכלואים, מציאות מאוד מאוד קשה, אנחנו עוד לא מדברים על השמדה מסודרת. ההשמדה מתחילה עם הפלישה לברית המועצות. הדבר הראשון שהגרמנים יעשו, הם ירכזו בריכוזים יהודים ויוציאו אותם להשמדה. אנחנו יכולים לראות את התמונה מפונר, פונר הוא גאה הרגע גדול מצד ימין של המסך, גאה הרגע שנמצא מחוץ לגטו, מחוץ לעיר וילנה. הגרמנים כובשים את וילנה, אוספים אלפי יהודים, מובילים אותם לפונר ורוצחים אותם. המשך ההשמדה השיטתית תהיה, כמו שאנחנו רואים, בגירושים ברכבות ממרכז ומערב אירופה, והקמת מתקני השמדה. דוגמה לכאן, אנחנו יכולים לראות את אושוויץ בירקנאו. ופתאום התנועה עומדת מול דבר חדש. אותן בנות, אותם אנשים שמסתובבים באירופה, הם חשופים לאינפורמציה הזאת. הם מבינים שזה לא עניין נקודתי, זה קורה כאן וכאן וכאן. פתאום יש תמונה שהיא הרבה יותר רחבה, והם חוזרים עם האינפורמציה הזאת. ותנועת הנוער שואלת את עצמה, מה התפקיד שלי כאן? מה המקום שלי כשיהדות אירופה הולכת ונרצחת? אני חושבת שהדבר החשוב כשאנחנו עומדים פה ומדברים, זה שגם תנועת הנוער, גם חברי תנועת הנוער, הם חלק מתהליך ההשמדה, זאת אומרת, הם והמשפחות שלהם נשלחים להשמדה. וכשהם ישאלו, אלה שנותרים שם, הם כל הזמן ינהלו את הדיון הזה בידיעה, שיכול להיות שהם הבאים בתור שישלחו להשמדה. אז מה עומד בפניהם? איזה אפשרויות עומדות בפניהם להתנגדות? ומרגע זה ואילך אני אפסיק להתייחס אליהם כתנועת נוער, ואני אדבר אליהם כמחתרת, כי לא מדובר יותר בתנועה אחת. כמעט בכל מקום שאנחנו פוגשים התארגנות כזאת, מדובר באיחוד של כמה ארגונים, מכל הקשת הפוליטית, חלק יתאחדו ישר, חלק יבואו אחרי זה, אבל מדובר מרגע זה ואילך, ואנחנו יכולים לראות שעומדות בפניהם ארבע דרכי התנגדות. הדרך הראשונה היא לחימה כחלק מהמאבק האנטי-נאצי הכללי, זאת אומרת, לחבור לאיזושהי מחתרת אחרת או ארגון אחר שנלחם בנאצים. לחימה בתוך תחומי הגטו, זאת אומרת, להתארגן בתוך איפה שאני נמצא ולנסות שמה להפיץ את להקים את המרד. לחימה מחוץ לתחומי הגטו, יציאה ליער ולחימה במסגרת פרטיזנית. והדבר האחרון, לנסות ולהיאבק על הצלה, או במילים אחרות, להציל כמה שיותר אנשים. אנחנו יכולים, אולי יש לנו את האמצעים, להציל כמה שיותר. אז בואו רגע נדבר על המאבק להצלה. אני רוצה שנקרא קטע שאומר אבא קובנר. אבא קובנר הוא יליד וילנה, הוא מראשי השומר הצעיר בווילנה, והוא אומר ככה, בדיון הזה של מה, הם יודעים מה קורה בפונר, הם יודעים על הרצח בפונר, זה ככה קורה, ממש כמו שאמרנו, איך שהגרמנים נכנסים, ועולה השאלה, האם אנחנו יכולים לפעול כדי להציל? ותראו מה הוא אומר. עכשיו, חשוב גם להסתכל על התאריך, כי הוא אומר את זה בנובמבר 1941. כלום קיימת אפשרות של הצלה, אם גם אכזרי הוא להשיב, חייבים אנו ליתן את התשובה. לא, אין הצלה. ותשובתנו בדין שתהיה ברורה יותר. זאת אומרת, רגע, אם לא הייתי ברור לכם, אז תשימו לב למה אני מתכוון. ליחידים, לעשרות, למאות, שמה. אולי במספרים קטנים אנחנו נצליח להציל. אבל לעם, למיליוני יהודים בעול הכיבוש הגרמני, אין הצלה. האם יש מוצא? כן, יש מוצא. מרד והתגוננות מזוינת. זהו המוצא היחידי, מוצא של כבוד לעמנו. אבא קובנר אומר, תקשיבו, אין לנו סיכוי להציל את העם. אנחנו לא נוכל להציל במיליונים. אז הכבוד, המוצא שלנו הוא לצאת למרד, מרד על המילה הזאת של כבוד. אני רוצה רגע לשים בקונטקסט את הסיפור של אבא קובנר. אבא קובנר אומר את זה ב-1941, בנובמבר, אנחנו מדברים כמה חודשים אחרי הפלישה הרוסית, הפלישה הגרמנית לברית המועצות, והוא אומר את זה כשהוא נמצא במסתור במנזר. אבא קובנר הוא איש רוח, הוא לא לוחם, רוב חברי המחתרת הם לא לוחמים. זאת אומרת, כשהם באים ומדברים על משהו אקטיבי, זה לא שהם התנסו במרידה או בלחימה בנשק. הוא מדבר על משהו שהוא יותר חזון, שהוא יותר איזשהו רוח למה אני מתכוון. ייקח עוד הרבה זמן, וכל הזמן הוא ינהל את הדיון הזה של לחימה בתוך הגטו, יציאה מהגטו, הצלה,
ורק אז יכריע. נגיע לרגע ההכרעה. אנחנו יכולים לראות את שרה קופינסקי, שהיא כבר מביאליסטוק שנתיים אחרי, ותראו מה היא אומרת על הצלה. על כבוד, סליחה. חברים, על כבוד אין מקום לדבר. הכבוד עבד לנו מכבר. ודאי שלהישאר בחיים חשוב יותר מלהעמיד 5 גרמנים. זה יהיה כבודנו, וזאת ההיסטוריה שלנו. זאת אומרת, המלחמה על, עד הטיפה האחרונה היא לא נכונה, כי אם אנחנו נשרוד, זה יהיה המרד האמיתי שלנו. אז הצלה זה משהו שהוא ככה אפשרות שהם מעלים ודנים בה, כי זה באמת ברמת הרוח. לחימה כחלק מהמאבק האנטי-נאצי הכללי. ומה הבעיה עם הלחימה הזאת? בעצם, כשאנחנו מדברים על חלק להצטרף לאיזושהי מחתרת אחרת, הם כבר לא מדברים על להילחם כיהודים עם דגל המרד היהודי, אלא להצטרף למחתרת שהיא אנטי-נאצית. ופה אנחנו עוברים לקרקוב. תראו, מתוך פקודה מספר 2 של הארגון היהודי הלוחם, באוגוסט 1942. תראו מה הם אומרים. למה כל כך קשה לנו להחליט את זה? מתוך כורח פוליטי אמנם, בניגוד לדחף פנימי, הננו מחליטים להעמיד פני לא יהודים. מתוך התחשבות בעובדה כי פעולתנו עלולה להכיש את חיסולם של היישובים היהודים האחרונים. עובדה זו היא מעידה רק על כך שבמאבק עם האויב נאמץ לנו כל צורה טקטית הכרחית. מה אומרת בעצם, מה אומרת הפקודה? הפקודה אומרת שרגע, אם אנחנו היום יוצאים למרד כיהודים, מה תהיה המשמעות של זה? בסדר, אנחנו אולי נגיד איזושהי אמירה, שהיא אמירה מאוד מאוד חשובה היסטורית, אבל מי ישלם את המחיר? מי שישלם את המחיר זה אותם יישובים יהודים. בהם יתנקמו אחרי זה, הם אלה שישלחו להורג. זאת אומרת, יכול להיות שבעצם זה שאנחנו נצא למרד, אנחנו הופכים להיות חלק מהשמדה. ולכן, במחיר הזה של להרים את דגל המרד היהודי, מול המחיר של שירצחו בגלל זה כל כך הרבה יהודים, אנחנו מוכנים להוריד את הדגל ולצאת למרד ביחד עם מחתרות אחרות. אנחנו רואים דוגמאות לזה בכל רחבי אירופה. אנחנו רואים בצרפת למשל, היהודים הם חלק מתנועת הרזיסטנט, זו תנועה שנלחמת בגרמנים, והיהודים הם לא תנועה נפרדת, אלא הם משתלבים בתוך המחתרת הזאת. ומצד שני של המפה, אנחנו רואים בבלרוס שהמחתרת היהודית היא בכלל מחתרת קומוניסטית, שהיהודים מלכתחילה היו חלק מאותה תנועה קומוניסטית שמתאגדת והופכת למחתרת ויוצאת נגד הנאצים. זאת אומרת, אין פה הפרדה. היהודים הם חלק מהסיפור, ולכן המרד הוא לאו דווקא מרד יהודי, אלא הוא מרד אנטי-נאצי. אז יש לנו את הפתרון או את האפשרות השלישית. לחימה מחוץ לתחומי הגטו ולחימה במסגרת פרטיזנית. אז בואו נראה מה הקושי, הרי למה לא ללכת ליער, זה נשמע כאילו זה פתרון לא רע. אז הנה אומר חנוך מביאליסטוק ב-1943. מובן שביער גדולות יותר האפשרויות לנקמה. ללכת אל היער משמע לפתוח בפרטיזניות אקטיבית, ולשם כך יש צורך בנשק מתאים. הנשק שבידינו לא יצלח ליער, אך עוד נותר לנו זמן מה, צריך כלים וללכת ליער. זאת אומרת, חנוך נותן לנו רגע את התנאי בכלל להצטרף לפרטיזנים. למה שהפרטיזנים יקבלו כל אחד שמשתת ביער? אותו אדם שמגיע צריך להביא איתו משהו, והדבר שהוא צריך להביא איתו זה נשק, הם לוחמים. אבל עוד אין לנו את הכלים האלה, אנחנו תנועת נוער, אנחנו לא צבא. אנחנו צריכים להתארגן קודם כל עם נשק, ואז אולי נוכל לצאת ליער. אז אם המציאות ביער היא כזאת היא פשוטה, למה לא לצאת ליער? תראו מה אומר לנו הרשל רוזנטל מביאליסטוק, שהוא מתווכח איתו. אומר, את היער מעולם לא ראינו כמקום מחסה. היער היה תמיד בעינינו כמקום מלחמה ונקמה. ואולם, עשרות הפונים כיום ליער אינם מבקשים שם מקום למלחמה. רובם יחיו שם חיי קבצנים, וסופה מן הסתם מוות קמצנים. זאת אומרת, על מה הוא מדבר? הוא אומר, תראו, ללוחמים אולי יש איזשהו סיכוי, אבל מי מסתובב שם ביער? הרי החיים לא פשוטים ביער. מה אוכלים ביער? איך חיים ביער? אותם אנשים שמסתובבים שם, שלא נסיים כמוהם. אנחנו לא אנשים שמכירים את הטבע באמת, אנחנו הרי אנשי רוח. אז איך נצא ליער? אז לצאת ליער או לא לצאת ליער? האם אנחנו מסוגלים לחיות את החיים האלה של לוחמים ביער, או שאנחנו בכלל לא הוכשרנו לזה? וזה רק הדיון הפנימי בתוך תנועת הנוער. אני רוצה להראות לכם את המשמעות של מה קורה עם קבוצת צעירים, שהם יכולים כי הם מצאו את הנשק והם צעירים מספיק, רוצה לצאת ליער, איך זה משפיע.
החלטנו שאנחנו בורחים מהגטו. אז היינו כבר חבורה כזה, כ-20 נערים ו-2-3 בחורות איתנו. ואתי התכנסנו כולנו בערב, הוצאנו את הנשק, לברוח וקבענו איפה, ואז באו סביבנו כל תושבי העיירה. 300 איש, כל הנצחי הגטו, אומרים, יפה, אתם תברחו, תנצלו, מחר יחפשו אתכם, לא יחפשו אתכם, אז יארגו את כולנו. ופה עמדנו קבוצת נערים, בני 15, 17, 18, משהו כזה, לפני דילמה, באמת. אנחנו, אם נשאר, בטח יארגו אותנו. אם נברח, באמת מסכבים את כל הגטו. לי העניין היה יותר פשוט, כבר לא היה לי הורים ולא היה לי אף אחד, אבל האחרים היו עדיין הורים, ופה המורה שלנו ופה הרופא שלנו, אתה יודעת, אנשים שבעיירה מכירים אחד את השני, זה לא איזה... החלטנו להישאר, לא לסכן את הגטו. מה עושים עם הנשק? כבר לא יכול, אף אחד לא היה מסכים לדיר שנעשי את הנשק לבתים שלנו. אני ועוד שני בחורים. אז רגע אם נסגור, בסדר? רגע אם נסגור את הנושא הקודם, בעצם על מה מדבר יצחק ארד, שהוא ניצול שואה ופרטיזן מאזור, מליטה, מאזור וילנה. הוא אומר, תקשיבו, אנחנו היינו יוצאים ליער, אבל מי היה משלם את המחיר? על כל אדם, לפחות בתקופה הראשונה, כשעוד הגטו קטן, על כל קבוצה שבורחת, מי שישלם את המחיר זה אנשים שנשארים מאחור. ולכן בשלב הראשון הם מחליטים שלא לצאת, ורק כשהגטו גדל ומביאים עוד יהודים מגטאות אחרים, רק אז הם יוצאים ליער ומצטרפים לפרטיזנים. ואם לסגור רגע את אבא קובנר, שדיבר קודם על לצאת למרד, הוא עוד במשך תקופה מאוד ארוכה, הם ינהלו את הדיון הזה, האם לצאת למרד בתוך הגטו או מחוץ לגטו, ומה המשמעות. אבל אנשים לא רוצים מהפכות, אנשים רוצים לחיות. והוא מבין בסופו של דבר שהדרך ככה, אחרי דיונים מאוד מאוד קשים, הדרך היא לצאת. והוא משאיר את אמא שלו בגטו, ויוצא ליער, ומצטרף לפרטיזנים, הוא ועוד קבוצה של לוחמים מהמחתרת. הוא בוחר, אבא קובנר וחבריו בוחרים לצאת ליער. ואנחנו מגיעים לאפשרות האחרונה, שחשוב לציין, אמנם זו האפשרות הכי מוכרת, הלחימה בתוך תחומי הגטו, בגטו ורשה, זאת דוגמת היוצאת מהכלל. אנחנו לא מכירים עוד הרבה סיפורים כאלה. הלחימה בגטו ורשה מגיעה מעיקרון אחר, אני רק אדבר על אדם, כי תראו מה הוא אומר, ואני לא קוראים לו אדם, זה לא סתם אדם, אלא זה אדם, אבל אם דיברנו על זה שהם נלחמים על משהו כשהם יודעים שאולי הם לא ישרדו, כשכותבים את הפרוטוקול, לא חושבים לציין מי זה אותו בחור, כי הרי כולם מכירים אותו, אבל אדם לא שורד את השואה, ואנחנו לא מכירים אותו ואפילו לא יודעים להגיד מה היה שם המשפחה שלו. והרי אין לנו כל ביטחון שעומדים לנו לאלתר לפני חיסול מוחלט של הגטו והכחדתו הגמורה. אבל רשאים אנו ליטול על עצמנו אחריות בעד כל היהודים ולסכן את חייהם ולסייע בפועל להשמדה? האם יש לנו זכות לקחת את האחריות על היהודים האלה? וראש קורצ'ק תענה לו מנגד, אני יום אחד יבוא, ואולי מישהו ישאל אותנו, מה עשית אתה? מה עשיתם אתם שעה שנפלו אלפים ומיליונים? יהיונה קורות עמנו אף ההיאבקות של גבורה, התגוננות ומלחמה על החיים, שיש להם שחר ומוות מתוך כבוד. אנחנו לא יוצאים להילחם כדי לנצח, אנחנו יוצאים כדי שלפחות אם ילד ישאל אותנו, תהיה לנו תשובה שגם אנחנו קמנו ועשינו משהו. לא היו רבים, מכיוון שאי אפשר היה לעמוד מול הכוח האדיר של אלף איש שהם הכניסו לגטו, עם נשק כבד ועם טנקים. המרד שהוא נמשך חודש ימים, הוא תוצאה, לא רק של מאבק וכוננות ולחימה של הלוחמים, אלא של כל הציבור היהודי. היהודים האלה שהתבצרו בתוך הבונקרים לא היו מוכנים לצאת משם, והגרמנים מוכרחים היו לרבוש בונקר אחרי בונקר, והם כבשו על ידי שריפה. נניח שאת יוצאת כרגע מהבית או מהבונקר לרחוב. ראינו את פרופסור גוטמן מדבר על שהוא ניצול בעצמו, וניצל, חבר תנועת נוער, ניצול בעצמו, אחרי השואה הופך להיות היסטוריון וחוקר, חוקר בעיקר את גטו ורשה ואת תנועות הנוער בוורשה, ועל מה הוא מדבר? הוא מדבר על זה שהמרד לא היה יכול לקרות אם לא היה שיתוף פעולה עם האוכלוסייה.
זאת אומרת, המקרה היוצא דופן הזה, שאפשר לנהל רק עליו דיון שלם, והוא באמת מקרה בוחן מרתק, הבסיס שלו הוא שאותם אנשים שכבר נשארים בוורשה, אחרי שהגטו חוסל, ורוב האנשים נשלחים להשמדה, כולל החברים שלהם, של חברי תנועות הנוער, זה בעצם הפתרון האחרון. ואם יש שיתוף פעולה מהאוכלוסייה, אז אפשר לצאת למרד מתוך הגטו. הנוער הוא חלק מהציבור היהודי. הנוער, כמו שהציבור היהודי נשלח להשמדה, הנוער הוא חלק מתהליך ההשמדה הזה. בעצם, כשאנחנו מדברים על ארבע אפשרויות למרד, ארבע אפשרויות לאיזושהי פעילות מחתרתית, אנחנו מדברים על אלה שנשארים מאחור. אנחנו מדברים על אנשים שמוצאים את עצמם מול האפשרות הזאת ושואלים את עצמם מה נכון בתוך המציאות שקיימת באותו רגע, באותו מקום שהם נמצאים, באותה נקודת זמן, איך נכון לפעול. אנחנו חשוב לנו גם להגיד שרוב תנועות הנוער, רוב יהדות אירופה, לא תמצא את עצמה בשאלה הזאת. וככה, תנועת הנוער עוברת את התהליך הזה מתנועה שהיא תנועה חינוכית לתנועה שצריכה רגע להכריע על גורלות של עם או על גורלות של גטו. והמרד הזה, אותה מהות של תנועת הנוער, אותה מהפכה שהם מדברים עליה, אני חושבת שאפשר לראות את זה בדברים האחרונים שאומר דולק. מדרכנו אין חזרה. אנו צועדים בנתיב המוות. זכרו, מי שחושק בחיים, אל נא יבקשם אצלנו. אנחנו יודעים שאנחנו לא יוצאים למרד כדי לחיות. אנחנו יוצאים למרד מתוך איזושהי אמירה. אנחנו על סף האחרית. אלא שהאחרית שלנו זו איננה כדמדומי שקיעה. האחרית שלנו פירושה מוות. הנני מרגיש כי זאת לנו קבלת השבת המשותפת האחרונה. עוד תקופה מחיינו תגיע לסיומה. אך אסור להצטער על שום דבר. כך מוכרח להיות. נלחם בשביל שלוש שורות בהיסטוריה. אנחנו נלחמים, אנחנו בוחרים בדרך הזאת, מתוך ידיעה שבאמירה הערכית שלנו, המהפכנית שלנו, העולם האחר שלנו, אם יהיה מישהו שישרוד לראות את זה, הוא יקרא איפשהו בשלוש שורות בהיסטוריה, שאנחנו בחרנו להרים את נס הדגל, נס המרד. תודה רבה.